הם ידעו להסביר לנו יותר טוב. לגבי איך בדיוק היא נעלמה, לנו בשגרירות אין תשובות. אפילו הרוסים לא יודעים להגיד. מה זה לא יודעים? עשו לה משהו? איפה היא? סוהרת בנובוסיבירסק ראתה שחסרה אסירה על האוטובוס ודיווחה בחזרה למוסקבה. האירוע נרשם במערכת. למה אתה אומר אירוע? מה האירוע? הם הרי עוצרים בתחנות בדרך, האוטובוסים האלה. יש מתקנים מפורקים כאלה שאסירים יכולים לישון שם לילה, לפעמים לאכול משהו, ואז בחזרה לאוטובוסים. מסתבר שבתחנה האחרונה בקרסנויארסק, גלי נשארה מאחורה, שם הם איבדו אותה.